קורל חזר מחוץ מוכנס לכיף פרונות שלה למתאמים עובר עבד עבודה מתגמר עייפה פעלת חשק להמבורגר מול השקטה התגלה מולה מקדונלדס הבננה הזמנית ראתה את קורל וביצעה מיד מעשה הרשע שלה זרקה עצמה על המדרכה בלי לחשוב פעמיים קורל רצה כי היא רעבה חיה של קורל עוברים מנגד עיניי הבעבודה מרחבת באוויר היא מרגישה את משקל גופה מתנדף היא רואה את האור והיא כבר יודעת קורל החליקה על בננה קורל החליקה על בננה לא בננה מטאפורית באמת בננה המננה היא זמנית ידע מה היא עשתה וככה היא רצחה את קורבן קורל עלתה לגן עדן עייפה לעבר וכועסת על הבנה והוא לפתע התגלה לידה מחלקת תלונות והלשנות לאלוהים קרתה לבננות שמעת החדשות המרעישות עם קורל תשים הפה הבננות תיפול חייה של קורל עוברים מנגד עיניי הבעבודה מרחבת באוויר היא מרגישה את משקל גופה מתנדף היא רואה את האור והיא כבר יודעת קורל החליקה על בננה קורל החליקה על בננה לא בננה מטאפורית באמת בננה המננה היא זמנית ידעה מה היא עשתה וכאן משטרת העובדה האלוהית באה לעזרה במלחמה נגד קרטל הבננות באמצע שדה הקרב נמצאות קורל והדמנה מהלומה אחר מהלומה מכה אחר מכה קורל תפסה את הבננה בשתי ידיה וקילפה אותה קורל הפילה את קרטל הבננה